מפקח כולל גבי אמסלם, אתה רץ ממסיבה למסיבה, היום העיתונאי רפיק חלבי תקף את המסיבות האלה. אני לא יודע מה יש לתקוף למסיבות האלה, כשתלמידים לומדים בית הספר אחרי 6 שנים, עושים מסיבת סיום, נפרדים מהצוות החינוכי, נפרדים מהילדים, ההורים באים ומעריכים בית הספר, הבית הספר מעריך אותם, אני לא חושב שיש, זה דבר הכי מכובד שיכול להיות, לסיים תקופה ולקבל את הפרגון המתאים ולשמוח ביחד, דבר מכובד מאוד. אני חושב שההורים נותנים את השמחה של ההורים להיות שותפים לשמחה, סוף בית ספר יסודי, סוף התיכון, סוף האוניברסיטה, תמיד דבר שמסיים כזה בכיף, ההורים נותנים, גם אני כאבא, ביתי סיימה כיתה י"ב, הלכתי בשמחה, שילמתי, נהניתי מתמועד מחזור, ממסיבה, מאירוע, סיום של תקופה, זה דבר מכובד מאוד. ואנחנו באים, אתה רואה שאני בא לכל מסיבה, כי נדע לבוא לפרגן לצוות ולתלמידים ולהורים, מגיע להם. לגבי שנה הבאה עם הרפורמה החדשה, מה המעמד של גבי אמסלם? אני מאמין מאוד שהרפורמה תצא לדרך, תהיה לטובת היישוב, לטובת התלמידים, כל התלמידים. אנחנו, איך ראש המועצה אמר עכשיו, אנחנו לא מבטרים לאף ילד ולא מבטרים על אף ילד. כל אחד ימצא את המסגרת המתאימה לו, ובעזרת השם, אחר כך, שאם ירצה מישהו לעבור מסגרת למסגרת ויהיה טוב, נעזור לו. אבל כל התלמידים שיהיו ביישוב לא יצאו החוצה, לכולם יהיה מענה פה. המחנך אמג'ד נסרדין, אתה מחנך, גם סגן מנהל בבית ספר יסודי בית. בואו נסכם רגע את השנה לגבי הילדים. בקשר לילדים, אנחנו עשינו הכל בשביל הילדים, שיהנו, שילמדו, שיהיה להם טוב. העיקר אצלנו שירגישו טוב בבית ספר ולחזור מהבית ספר כל יום בהרגשה טובה. עם כל הכבוד גם, אני רוצה להגיד כל הכבוד לכל המורים, לרימה המנהלת, במיוחד לתלמידים שבעזרתם זכרנו גם בפרס איכות הסביבה, וזה הישג ענק בשביל בית ספר. בבית ספר יש לנו 360 ויש לי 74 היום בוגרים, ואני מאחל להם כל טוב ויצליחו בכל מה שיעשו. בוא נתכנס רגע, היה כל מיני התקפות של הורים ועיתונאים על מסיבות, על מסיבות תחריש. האמת, כל בית ספר מוצא לעצמו איך לחגוג, תאמין לי, החגגות הן בסדר, הרגשה מצוינת לתלמידים, אבל אישית אין לי בעיה שיהיה הסכם, שיעשו גם מסיבה אחת לכל בתי הספר, זה גם מקובל עליי. התלמידים הם הפרחים של בית הספר, ואם יש הישג בבית הספר, אז זה בזכות התלמידים, ורק בעזרתם. מחזיק תיק החינוך אל מילתור. פה בכמה מילים נסתכם, אתם רצים ממסיבה למסיבה. העיתונאי רפיק חלבי היום תקף את הנושא הזה. אני בקטע הזה עם רפיק חלבי. אולי גם אני מסכים אותו בדברים אחרים, אבל בקטע הזה אני איתו. זה באמת מטרד לא רק לנו, גם להורים. גם זה מעמיס על הכיס של התלמידים ושל ההורים, ואנחנו יודעים בדיוק מה המצב הכלכלי של שנמצא בדלת הכרמל. אני העליתי את זה בפני ראש המועצה היום, וגם ביום שהייתי אצל סעיד, גם במסיבת סיום של סעיד בבית ספר חדשני. כנראה לעניין הזה נעשה סדר, בשנה הבאה יהיה דברים אחרים. אני בדעה שצריך לעשות מסיבות צנועות, לא צריך להעמיס על ההורים ולא צריך להעמיס על המערכת. תחשוב על משהו, וזה לי חשוב גם להגיד את זה, שאנשים ישמעו. אם בית ספר מגיע למסיבות כאלה עם כל כך הרבה הכנות, אז בטוח ובטוח חודשיים לפני הם לא לימדו. וזה מאוד מצער. אני חייב להגיע, כי גם בתוקף תפקידי, גם אני צריך להיות נוכח בכל אירוע חינוכי, וזה מחייב אותי. אבל להגיד לך שאני מרוצה מכל המסיבות של סוף שנה, לא. נעשה הכל ששנה הבאה יהיו מסיבות תנועות מאוד, אפילו במחיר שזה יהיה מסיבות כיתתיות. יכול להיות שיעשו, אני הייתי בעד שיעשו מסיבה לכל תלמידי כיתות ו' בכל הבתי ספר, מסיבה אחת ביחד, או שתהיה מסיבות כיתתיות, אבל עם כל השוא הזה לא תורם לנו, בטח זה לא תורם למערכת החינוך. קודם כל נעים לשמוע את המוזיקה הזאת, בואו גם נגיד את האמת, נעים כי חסר לנו את המוזיקה הזאת, מזמן שכחנו אותה, אבל טוב לרענן את זה בזיכרון. אני רואה השנה שאנחנו באים, אני לא יכול לדבר על השנה שעברה הרבה, כי אנחנו, אתה יודע, במהלך כל השנה בנינו את הרפורמה החדשה. נקווה לשנה הבאה שהרפורמה תחדור בצורה הכי טובה שיכולה להיות לפי מה שאנחנו מאמינים. אנחנו גם מאמינים בסגל שנמצא שהוא גם ישתף פעולה כדי להצליח. מטרתנו כמועצה מקומית, כמה שיותר יהיה תלמידים מדלית אל-כרמל ילמדו בהשכלה גבוהה ויבואו עם תעודות ועם תארים שיכולים כן לקדם את היישוב.
מבחני קרני גם, אני עוד לא נחשפו, הם לא מראים על מצב מזהיר, אבל מראים על מצב שהוא סביר, גם תוצאות הבגרות, זה גם הזדמנות להגיד למהר תודה, הם קיבלו מעל 56 בתי ספר. פתאום, הם בינוני, אנחנו נקראים בינוני. לא, אבל אתה לא יכול לבוא ולדבר בהשוואה לשנים עברו, אתה לא יכול לדבר היום, אני בטח רוצה שיהיה לי תוצאות מעל 80, אבל אני מדבר על שנים שעברו, שהיה לי 20. כרמל אמר שהוא הולך לבדוק, אני לא יודע אם אתה בדקת את השנתון, אם כל השנתון ניגש לבגרויות. זה מה שאנחנו הולכים לבדוק, הרי אנחנו לא נקבל כל תוצאה בתחל השכם, אנחנו נבדוק כל הדברים, אבל גם בכל זאת לא נמעיט בהישגים של הבית ספר, אבל אני רוצה לראות את ההישגים האלו מתורגמים לפסיכומטרי גבוה ולתלמידים בהשכלה הגבוהה, אבל גם בנושאים שיכולים להביא תוצאות. אתה יודע, יש לנו היום אינפלציה במורים ומורות. אני מכיר את המקרה, כמה מורות שקיבלו מכתבים שאין להם מה לעשות שנה הבאה. למה? כי לא בגלל שהן לא מוכשרות, בגלל שיש אינפלציה. אז אני מכאן קורא לכל אלה שמתכוונים ללכת ללמוד, הבחורות במיוחד, אל תקשו ללמוד מורות. זה לא ניתן לכם, זה לא תרים לכם כלום, כי אין לנו מקום. נהל אגב החינוך פרח חלבי, כמה מילים על המסיבה, הילדים. זה טקס סיום שנת לימודים, הילדים שמחים, גם הנהלת בית הספר, וכולי תקווה שהילדים האלה יצליחו בעתיד. טוב, היום העיתונאי רפי חלבי תקף את המסיבות האלה, מסיבות התחריב. תשמע, אני לא אתייחס כאן לכל מי שתוקף את המסיבות. אני גם חושב שיש מקום להצניע את הדברים. אני שלחתי מכתב למנהלי בתי הספר, אבל גם צריך לראות את בתי הספר בזווית האחרת. מותר לבתי הספר לעשות טקסי סיום. אני מודע שבכל המדינה הדבר הזה קורה. בתי הספר שלנו מצניעים בדברים, הם אינם לוקחים כהרבה כסף מהמסיבות האלה, להפך, הם מנסים לעשות זה הכי יפה, ואי אפשר לבוא להגיד לא לעשות בכלל. אני עם להצניע את הדברים, אבל יש להמשיך ולעשות מסיבות, אבל צריך לתת כתף לבתי הספר שיתנו לילדים גם לשמוח, גם לקבל את התעודות במעמד נאה ומכובד. מגיע להם בסוף שנת לימודים לעשות טקסים, אבל בכל זאת אני עם להצניע את הטקסים, כן. בואו נסכם שנה. ודה אחרי עליה. מבחינת דלית אל-כרמל, אני חושב שהייתה שנה מוצלחת. עלייה בתוצאות הבגרויות, דלית אל-כרמל השנה ועוספיה הגיעו ל-56% בגרויות, שלדעתי זה האחוז הגבוה ביותר שהיה עד עכשיו מקום דלית אל-כרמל ועוספיה. למרות שאנחנו נקראים בינוני. אנחנו לא אפשר להגיד בינוני, מי שמסתכל רואה שכל עיירות הביטוח מתחתנו, גם בית שן, גם דבריה, גם מגדל העמק, שהשקיעו המון כסף. אם אתם משווים אותנו עם תל אביב וחיפה וגבעתיים, אז אתם צודקים. אבל אם אתם משווים אותנו עם כל המגזר הערבי, אנחנו התוצאות מראות שאנחנו למעלה, למעלה, למעלה. מעט מאוד, כמו כמה כפרים מעלינו. לדעתי אנחנו בדרך הנכונה, אנחנו עוד נגיע רחוק, אנחנו כבר לא במקום האחרון, אנחנו נכון מעל הבינוני, אבל אנחנו עוד נגיע להישגים עוד יותר טובים.